נראה היום בעזרת השם עניינים שקשורים לערב ראש השנה הבא עלינו לטובה ולברכה, עלינו ועל כל ישראל לחיים טובים ולשלום, שנזכה כולנו לכתיבה וחתימה טובה בכלל כל ישראל בספרם של צדיקים וחסידים בעזרת השם. החודש והשנה החדשה שנכנסים אליה, החודש הזה נקרא חודש תשרי, ולא סתם נקרא החודש כך, אלא רבותינו אומרים תשרי מלשון תשורה. מה זה תשורה? מתנה. שאדם בא לחברו ומביא לו שי, מביא לו תשורה. החודש תשרי נקרא מלשון תשורה על שם זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה גדולה את החודש הזה, החודש השביעי שבימות השנה. החודש הזה כולו מוקף במצוות, כמו שלמדנו בגמרא בראש השנה בדף י"א, תקיפה במצוות, ירח האיתנים. מה זה ירח האיתנים? ירח שנולדו בו איתני העולם, אברהם, יצחק, יעקב, אבות הקדושים נולדו בחודש הזה. החודש הזה מוקף ראש השנה, יום הכיפורים, תשרי, ימי הדין, ימי הסליחה, אחרי זה שמחה בית השואבה, חג סוכות, הושענא רבה, שמחת תורה. חודש הזה מוקף במצוות. חודש הזה לא יום רגיל בשנה, אלא זה חודש חדש, שנה חדשה, זמן חדש. על זה רבותינו אמרו במדרש, פרשת אמור, מדרש רבה, כל השביעיות חביבים. מה זה כל השביעיות חביבים? כל דבר שהוא שביעי הוא חביב. וגם בחודשים, החודש השביעי הוא חודש תשרי, כי מתחילים למנות את החודשים מניסן. ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, תשרי, חודש השביעי, זה חודש תשרי. לכן החודש הזה הוא נקרא תשרי, מלשון תשורה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה, חודש שלם של ימי דין, סליחה, חפרה, וימי שמחה, וימי אהבה. מצד שני, החודש הזה נקרא חודש תשרי, מלשון תשורה, ללמד אותנו שאנחנו צריכים לשלוח מתנות לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תשורה את החודש הזה, אבל גם אנחנו צריכים לשלוח לקדוש ברוך הוא מתנות, על ידי עסק התורה, על ידי עסק המצוות, על ידי ריבוי ודקדוק במעשים. כמה אדם יכול לדקדק? דוגמה, אדם אכל, יחזיר בבית שלו את הצלחת, כל השנה אתה לא נזהר, אלול, תשרה, סרט ימי תשובה, תיזהר יותר, נושא בעול עם חברו, מה הכל על אשתך, תוריד, מה יש, מה אכלת, קח את הצלחת, שים, לא ביקשתי ממך לשטוף, קח את זה, שים במקום, מינימלי, משהו מינימלי. יש כאלה עושים את זה כל הזמן, ברוך השם, אדרבה ואדרבה. אבל עכשיו לכל הפחות נושא בעול עם חברו. אדם בבית הכנסת, השתמשת בסידור, השתמשת בחומה, שתחזיר למקום, מה הכל על הראש של הגבאי, הכל יהיה על הראש שלו. שתית בכוס, תשטוף אותו אחריך. אדם חוץ מכבודכם היה בנוחיות, היה מלוכלך, תנקה שם, יבוא אחריך, יהיה לו מקום נקי. זה זכויות ליום הדין, נושא בעול עם חברו, בין אדם לחברו. אין לך דבר יותר גדול מאשר אדם מתקן את זה. על זה כתב רבי חיים פלאג'י בספרו מועד לחום חי, אומר לכן תבין למה החודש הזה אדם צריך להרבות בו בחסד. הוא אומר למה? כיוון שהחודש הזה מידתו בחסד, ולכן אדם צריך לקיים את הפסוק גומל נפשו איש חסד. אדם שרוצה לחזור בתשובה צריך בתוספת של החזרה בתשובה להוסיף צדקה וחסד. לכן כתב רבנו אפרים, גדולי בעלי התוספות, כתב רבנו אפרים, תשרה כצהל הפסוק צדק צדק תרדוף, למען תחיה וירשת, ירשת אותיות תשרה. אם אדם רוצה לירש את החודש הזה, שהחודש הזה יקטל לחיים טובים ולשלום, צריך להוסיף בענייני צדקה וחסד בחודש הקדוש הזה. מזר הקדוש כתוב בפרשת בלק דף קופסה דיבר, שכמו שאנחנו מתפללים על הנפטרים בחודש ניסן, כך ראוי לאדם להתפלל גם בחודש תשרי. כך הביא רבי חיים פלאג'י במועד לכל חי סימן י' ג', שאומר הוא לא מבין למה תכלו להתפלל על נפטרים רק בחודש ניסן בברכת האילנות. הוא אומר הרי גם עכשיו ספרי חיים וספרי מתים פתוחים, אז האדם צריך להתפלל גם כן על הנפטרים. הוא אומר לכן זה חשוב מאוד שאדם יתפלל עליהם גם בזמן הזה. החודש הזה נקרא חודש תשרי. למה תשרי? מלשון תשורה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את החודש הזה במתנה, וגם רמז בדבר שאנחנו צריכים לתת לקדוש ברוך הוא מתנות. וממתי? מעכשיו כבר, בימים האלה, בפרט היום הגדול
יום ערב ראש השנה זה יום קדוש מאוד, כך כתב השלה הקדוש, השלה הקדוש כתב, אשר כך הביא חמדת ימים, וכך הביא רבנו אברהם חמאווי, ספרו בית דין בערב ראש השנה כתב, שכל 30 יום לפני ראש השנה, האדם צריך לחזור בתשובה, זאת אומרת מראש חודש אלול, כבר עכשיו אנחנו עבר עלינו חצי חודש, מחצה, היום אנחנו תתבר אלול, מחצה של חודש עבר עלינו, מה הספקנו בזה? הנה נשאר לך עכשיו עוד מחצה חודש להכין את עצמך לערב ראש השנה, כי ערב ראש השנה זה החותמת של השנה. בפרט בן איש חי כתב בן יוסף חיים בספרו בשנה ראשונה פרשת ניצבים הלכה ב' כתב שם, בפרט תפילת מנחה של ערב ראש השנה ייזהר בה ביותר מכל התפילות של השנה. למה? זה החותמת והכל הולך אחר החיתום. אז היום אנחנו בחודש האחרון, חודש אלול, שר לנו חצי חודש לנצל אותו, בפרט ימים האלה של ערב ראש השנה שאנחנו מתקרבים. כותב השלה הקדוש ש30 יום נכן אדם צריך לבער ממנו את החמץ, זה היצר הרע, אומר ואין ביור חמץ אלא שריפה, אומר ומתי? ערב ראש השנה, אומר הרי כבר ככה כותב השלה הקדוש, הלא גילה לנו רבנו הרמק, רבנו משה קורדו ורוגון הקבלה בדורו, אומר כבר כל ערב ראש חודש האדם צריך להיזהר בערב ראש חודש יותר. למה? כי זה ערב כיפור קטן, זה יום גדול מאוד שאדם צריך לחזור בו בתשובה על כל העוונות שהיה לנו בחודש, ועכשיו הנשמה עולה וחותמת כל מה שהיה בחודש. יש לנו תיק, תיק של כל שבוע, תיק של כל יום, תיק חודשי ותיק שנתי, יש סיכום. אז אתה אומר, אז יש לך פה גם תיק חודשי של כל חודש אלול, וגם יש לך תיק שנתי של כל חודש, של כל השנה שעברה עליך. אז עכשיו ערב ראש חודש, גם ערב ראש חודש יש לך, וגם ערב ראש השנה לשנה החדשה, אדם צריך לחזור בתשובה מהעוונות שבידו. למה? בפרט עכשיו שלמחרת הוא צריך לעמוד לפני יום הדין, ועל ידי עבדיך הנביאים כתוב למור, כמו שאתה כותב שם, איזו היא לחרב, איזו היא לרעב, איזו היא לשבי, איזו היא לביזה, הכל בספרה ייכתב, בספרך ייכתב. לכן מה אתה מתפלל? תקנו לנו ארבע הוספות בתפילה. בהתחלה, אז זוכרנו לחיים, אלה חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים למען אך אלוהים חיים. הכר, מי כמוך אב הרחמן, ומי כמוך אב הרחמים גם יש, במוסף אילה. ילמד את זה, גם למה שינו. שזה רבי חיים פלאג'י יפה מאוד בספרו נפש חיים. הכך יש לך תוספת וכתוב לחיים טוב מכונן בביתך, אלו ספר חיים ברב, כל הזמן חיים, חיים, חיים. מה זה כל הספרות האלה? אלא כיוון שיום ראש השנה זה יום הדין, ומי יודע מה יהיה איתו? מי יודע? מי שיכול לחתום? מי שיכול להיות ערב? מי יכול להיות ערב לנו? יש כל מיני מקומות, אנשים הולכים, אומרים פה, אומרים, מי יכול האדם להיות ערב בשבילו? מה אנחנו יכולים להיות ערבים? אך ורק על ידי תוספת ריבוי תורה ומצוות ומעשים טובים ועמידה בניסיונות, כי הניסיונות שיש היום בדור הזה ובחודשים האלה ובימים האלה זה ניסיונות פי כמה וכמה ממה שהיה בכל הדורות הקודמים. אין לנו מושג. עכשיו בדיוק חזרתי משיעור, זה שהביא אותי סיפר לי איזה ניסיונות, איזה ניסיונות אנשים עוברים, אתה לא מאמין שיש כאלה ניסיונות עוד בדור שלנו. אנשים עומדים בניסיונות ברגע אחד, אם ליפול לתוך הג'ורה, לתוך הסתרה, עלה בפנים עמוק עמוק, או עדיין להישאר יהודי להחזיק מעמד. הוא אומר, ואם אתה לא נראה, ועוד צוחקים עליך, למה אתה לא עושה עבירות? צוחקים עליך בעוונות הרבים. צוחקים עליך. היום מי שעושה עבירה בעוונות הרבים, ישנם כאלה מקומות, הוא נקרא, הוא נקרא מלך, איזה גיבור אתה. אבותינו אמרו לזה, הוא גיבור הכובש את יצרו, זה נקרא הגיבור. שאדם רואה דבר עבירה ומתגבר עליה, זה נקרא גיבור. זה פרט עכשיו סוף השנה וערב ראש השנה, אדם צריך לחזור בתשובה, להיזהר ולזכור שהוא עומד לפני יום הדין, ומי יודע מה הקדוש ברוך הוא יעשה איתו. חיים טובים לכולם בעזרת השם, אבל מי יכול להבטיח לעצמו? לכן אומר השלה הקדוש, ערב ראש השנה יחזור בתשובה ויתבדה ויעשו סליחות ויחזור בתשובה וירא וזוהל וחור ודרוש והכנעה לפני יום הדין הגדול והנורא. לכן ערב ראש השנה זה יום גדול מאוד שאדם מוסיף בו תורה, מוסיף בו מצוות, מוסיף בו מעשים טובים,
ומרבה בו בצדקה, בחסד, בפרט כמו שאמרנו והזכרנו כבר כמה פעמים את הפדיון, פדיון של ערב ראש השנה, פדיון שכתב אותו רבנו מערכו והביא אותו רבנו הרשש והביא אותו השם אין ססון וכולם, שבערב ראש השנה ייתנו קס 160 פרוטות לצדקה. כן, זה דבר גדול מאוד, שעל ידי זה מערכו כתב שמובטח לו שישלים האדם שנתו, וזה והביא אותו מרן החידה ססן ליאיר וכולם, כל המפרשים הביאו את זה, הבית דין, רבי חיים פלאג'י הביא את הפדיון, כל המפרשים כולם הביאו את הסגולה הזאת, שראוי לאדם לתת לצדקה בערב ראש השנה פדיון, ואחר כך בערב כיפור לעשות עוד פעם פדיון, ובחג סוכות, בערב חג סוכות לבוא לתלמיד חכם עני לחלק לו את זה, ומובטח לו שישלים שנתו. רבי חיים פלאג'י כתב ספרו מועד לכל חי, ובפרט בלימוד תורה של ליל ערב ראש השנה, זאת אומרת הלילה האחרונה של הסליחות לפני ראש השנה, זאת אומרת כפתת, ליל כפתת אלול, אומר ישתדל האדם לנצל את הלילה הזאת ביותר מכל הלילות של השנה. אם כל הלילות ישן, הלילה הזאת ישתדל לנצל אותה, אם יש בכוחותיו להיות הלילה אותה לילה ער, לעסוק בתורה, לעשות תיקון קראת, לגמור את התהילים, ללמוד עדרה רבה או עדרה זוטה, איזה לימודים, כל אחד כפי כוחותיו, אם זה גמרא, אם זה משנה, כל אחד לפי הלימודים שלו, ובעיקר בתוספת עשיית התשובה, אומר אין לך דבר גדול מזה. לכן כתב בשם המקובל הנורא רבי דוד שיררו, היה מגאון רבני זמיר, כתב שהאדם בערב ראש השנה ישתדל לקרוא בפרשת כי תבוא את הפסוקים והיה כי תבוא עד והגר אשר בקרבך, סך הכל 11 פסוקים מפסוק הפרק כ"ו, מפסוק א' עד פסוק י' א', אומר הוא מובטח לו שכל מי שיקרא את הפרשה הזאת הקדוש ברוך הוא מעביר כרוז ברקיע ואומר גביתי מהאדם הזה כל החובות ומוחל על כל חטאותיו. אז יש לנו סגולה שאדם יזכור את זה, ערב ראש השנה יקרא האדם 11 פסוקים בפרשת כי תבוא מפרק כ"ו פסוק א' עד פסוק י"א, לקרוא את זה סגולה, כמה זמן לוקח? 2 דקות? גם לא. יקרא את זה בטעמים, והעיקר שיחזור בתשובה שהוא קורא את זה, זה העיקר, שאדם יעשה תשובה, כי לא המדרש עיקר אלא מעשה, נכון? טוב שאדם יקרא, יחזור בתשובה שבידוע. אחר כך יש לנו ליל ראש השנה, ליל ערב ראש השנה, אותו הלילה, ליל כפתת באלול, צריך האדם גם כן לזכור את העניין של נפילת אפיים, רב שולחן ערוך הביא בסימן תו קופי א' סעיף ג' שלא נופלים על פניהם בערב ראש השנה, כדין שלא נופלים על פניהם בערב יום טוב, כל ערב יום טוב לא נופלים על פניהם. אף על פי כן אמירת הסליחות אומרים שם הוידוי, מה הסיבה? אז כתבו האחרונים אין פה תרתי דסתרי, יש חילוק בין הלילה לבין היום, עד עלות השחר עדיין יאמרו את הסליחות ויכולים גם להגיד נפילת אפיים, יכולים להגיד וידוי, יכולים להגיד הכל, אחר כך אחרי עלות השחר אך לא אומרים נפילת אפיים כבר לזה, לכן צריכים להזדרז. אותם המניינים שמתפללים בחצות הנה מטוב ומנעים, אבל אותם המניינים שמתפללים באשמורת הבוקר לפעמים גולשים אחרי עלות השחר, עדיף לסיים את הסליחות קודם עלות השחר, בפרט שיש לנו את התרת הנדרים, יש לנו התרת נדרים, התרת כללות, ורואים אותה בעשרה, אז יש לנו עוד סבר גדול, אז איך יספיקו את הכל? לכן צריכים להקדים חצי שעה קודם ליום הרגיל, שיספיקו את הכל, את סדר התפילות, את התרת הכללות, כל העניינים שצריכים לעשות, יקדימו את זה כמה שיותר מוקדם. אם התחילו המניין ועלה עלות השחר, כיוון שהתחילו ביתר יכולים לסיים עד הנץ החמה. אבל אחרי הנץ, אדם לא אמר סליחות, לא יכול לומר סליחות עם נפילת אפיים. יכול להגיד כל מיני אדון הסליחות, יכול להגיד עננו אבינו, עננו בוראנו, דברים כאלה יכול לומר אותם, אבל נפילת אפיים, נפילת אפיים זה לא אומרים את זה אחרי עלות השחר, אחרי הנץ החמה, לכן צריכים להקפיד בזה. אז יש לנו בגלל עכשיו, אף על פי אמרנו שנפילת אפיים לא אומרים, כן? אז מה התיקון חצות? אז תיקון חצות אומרים את זה כבכל השנה כולה, כמו כל לילה אתה אומר את זה, כולל תיקון רחל וכולל תיקון לאה, גם ערב ראש השנה
למה? אתה אומר את זה באשמורת, אתה אומר את זה והצוף הלילה, אז אין לנו בעיה לומר את זה. אלא במקום, כתבו המקובלים, שבמקום שכבר היה המולד של החודש, לפעמים המולד הוא לפני ראש חודש. אז אם נהיה המולד כבר לפני, אז כבר לא אומרים תיקון רחל, אלא אך ורק תיקון לאה, כמו שביא בן ישחי, שנה ראשונה, פרשת וישלח, עוד ה', כך הביא גם הקף החיים, סימן תו קופי א', סיף קטן ה', את העניין הזה. אז צריכים לשים לב, כל שנה לבדוק מתי בדיוק המולד. אם המולד לפני הלילה, אז כבר לא אגיד תיקון חצות, רק תיקון לאה, בלי תיקון רחל. אם לא היה המולד, יכול לומר גם כן תיקון רחל. אבל פשוט הוא ברור, כמו שכתב בן ישחי, פשוט הוא ברור שבערב ראש השנה לא אומרים תחנון הקבלה בשחרית, שחרית ומנחה של יום ערב ראש השנה. אבל ערב דה ערב, זאת אומרת יום כפחת, זה לכולי על מה אומרים שם במנחה את הנפילת הפיים. הרי כבר בלילה אתה אומר עדיין, כמו שבלילה אתה אומר בסליחות, אז לא קרה גם כן במנחה של הערב של כפחת, ודאי שיאמרו. אחר כך יש לנו עוד דבר, זה השבת שקודם ראש השנה, שבת האחרונה של השנה. זה יוצא פרשת ניצבים בילך, או ניצבים, או ניצבים בילך, כל שנה איך שיוצא. השנה זה יוצא ניצבים בילך מחוברים. גם השבת הזאת צריכים להקפיד עליה מכל משמר. נשאר לנו עכשיו שני שבתות. שבת הזאת פרשת כי תבוא, והשבת שאחרי הניצבים בילך, ואחר כך כבר עומדים ביום הדין, ליום הגדול בשנה. כמה צריך להכין עכשיו הכנות. אתה מאמין? הנה כבר אנחנו בסוף השנה. אחרי שנה עברה בי אף. עכשיו היה ראש השנה. לפני כמה ימים, הנה כבר, פסח היה. ככה, ימינו כצל עובר. הימים שלנו עוברים במהירות. השנים עוברים במהירות. האדם צריך להכין מטענים. להכין מסקים, מטענים ליום הדין. גם יום הדין לעולם העליון, וגם יום הדין שכל שנה ושנה. אז זה ערב ראש השנה, לכן שבת האחרונה של השנה, שתדל האדם להיזהר ביותר מדברי חולין. אם כל השנה לא נזהר, לכל הפחות בשבת האחרונה של השנה, שהיא מתקנת את כל השבתות של השנה שאדם עבר עליו. כל מה שעשה, כך כתבו המקובלים. לכן שבת האחרונה, אתה צריך להוסיף, להוסיף תורה, להוסיף מצוות, שאתם יכול לגמור את התהילים, אשרה ואשרה חלקו. לא, כל הפחות יקרא יום שבת, יקרא קצת תהילים, יעשה תשובה, יוסיף בעונג שבת, יוסיף בזמירות שבת, במשניות שבת, בלימודים על השולחן, להשתדל יותר ויותר בשבת הזאת לעסוק בתורה. וכן לעולם יחול פרשת ניצבים לפני ראש השנה. למה? כתוב בזוהר הקדוש, אתם ניצבים היום, היום דומז לראש השנה, זה רמז כאן, אתם ניצבים היום. מי? כולכם, ראשיכם, שבטיכם, שופטיכם, כולם צריכים לעמוד ביום הדין לפני הקדוש ברוך הוא. לכן לעולם יחול פרשת ניצבים לפני ראש השנה. וכן אדם צריך לשים לב, שבת האחרונה של השנה, להוסיף בה בתורה מצוות ומעשים טוב. ויש דבר מעניין מאוד, שבשבת שקודם ראש השנה היא שבת מברכים, בדומה, בשונה מכל השנה כולה, אין מברכים את החודש. למה? למה לא מברכים את החודש בחודש תשרי? חשוון אתה מברך, כסלו אתה מברך, טבת אתה מברך, שבט, כל החודשים אתה מברך. למה תשרי אתה לא מברך? וביותר הקושיה יותר קשה, שהחודש הזה בדווקא צריך לברך אותו יותר. אם זה חודש של יום הדין, אז כל שכן אתה צריך לברך שיברכו אותנו בבית הכנסת. הלו השבת, שבת מברכין היא שבת יותר מיוחדת מכל שבת אחרת. למה? שבת שאתה מברך בת החודש, אתה לוקח את הספר תורה, כמו שכתב הכל בו, בביאו הראשונים, אתה לוקח את הספר תורה ושם את זה בחקיך ומברך על החודש, ואומר מי שעשה ניסים לעבותינו, הוא יגל אותנו וכו'. זה זמן גדול מאוד. הזמן של רפואה, הזמן של ישועה, הזמן של הצלחה, לכן יש את כל המסע של הברכה. אז למה השתנה ערב ראש חודש תשרי, ששבת האחרונה של השנה לא מברכים את החודש? מה הסיבה לדבר? שאלה הזאת היא כבר כתב, כבר התקשה בה רבנו שמחה מויטרי, בספר מחזור ויטרי, וכך הביא הלבוש, גם בסימן תו קוף פי א', גם הוא בא ברכות ראש חודש בסימן זית, תו י' זית. סיבה אחת, כדי להרבב את השטן, שהשטן לא ידע שעכשיו אנחנו מברכים את השנה, את החודש, החודש הבא עלינו לטובה. סיבה אחת, זה להרבב את השטן. סיבה שנייה, כיוון שצריכים לברך את החודש.
עכשיו מה תגיד? זה לא ראש חודש, זה שנה, זה שנה חדשה. אז לכן כבר לא שינו את הנוסח, לכן השאירו את זה. ועוד רמז כאן, עוד דבר, כדי שלא ישלוט עין הרע בחודש הזה, לכן אתה לא מפרסם. זה דומה לעניין של ערבוב השטן, שלא יקטרג השטן. ועוד דבר נאמרו בספרים הגדולים, עוד טעם, כיוון שכתוב בכסל ליום חגנו, דרשה הגמרא מסכת ראש שנה, בדף ח', איזה הוא חג שהחודש מתכסה, איזה הוא חג, כן, בכסל חג, איזה הוא חג שהחודש מתכסה בו, זה ראש השנה, בכסל ליום חגנו, שזה הזמן של הלבנה. לכן, בכסה, גימטריה לבנה, כסה גימטריה לבנה, למה? רמז שמתי יצא ראש השנה? בזמן של לבנה מכוסה. אנחנו פירשנו מסיעתה לפני כמה שנים עוד. פירשנו מסיעתה דשמיא, מה הסיבה שלא מברכים את החודש? אלה שני תשובות בדבר. אמרנו תשובה אחת, החודש הזה כבר מבורך ועומד. יש לך שמה מצוות שופר, מצוות התשובה, מצוות וידוי, מצוות הצדקה, אחרי זה יש לך את חודש חג סוכות, חג מצוות הסוכה, מצוות ארבעת מינים, וסיום התורה, יש לך בחודש, החודש הזה מבורך ועומד, לא צריך לברך אותו. אבל סיבה אחרת אמרנו, וזה חיזוק בשבילנו. החודש הזה, בכוונה רבותינו הקדושים, לא תקנו לברך את החודש, למה? בשביל לרמוז לאדם שיתעורר לתשובה, תדע לך, החודש הזה, לא ברכו אותך בבית הכנסת. כל החודשים, עשו לך מי שברך. החודש הזה לא היה מי שברך. חודש הזה לא ברכו אותך, ואם לא ברכו אותך, אתה צריך עכשיו לדאוג אתה לעצמך שאתה תהיה מבורך. אם היו מברכים אותנו, אז היינו אומרים, יאללה, ברכו אותנו, גם החודש הזה יהיה בסדר. חבנה רבותינו הקדושים, תקנו לנו לא לברך את החודש תשרה, בשביל לרמוז לאדם שיעשה תשובה, וידע שאין לו ברכה של הבית הכנסת, אני צריך לחזור בתשובה. לכן, זה הסיבה, אמרנו, זה הטעם לדבר, למה לא מברכים את חודש תשרה. לכן השבת הזאת צריך האדם, כמו שאמרנו, להשתדל להרבה יותר ויותר בלימוד התורה, ויש נוהגים, כך כתב רבי שם טוב גגין, ספר כתר שם טוב, שיש נוהגים לקרוא את ההזהרות שכתב אותם מערש אבן גבירול, ושנוהגים לומר אותם בשבועות. אז יש נוהגים לומר את ההזהרות האלה בשבת האחרונה של השנה. ויש מנהג חלב למשל, וכך היה מנהג הקדום בארצות ספרד, שנוהגים לומר גם כן את ההזהרות של רבי יהודה הלוי של חג פסח. למה? כיוון ההזהרות האלה שהם הרבה מצוות, שאדם יראה מה הוא יכול לתקן, מה הוא יכול לשוב בידו, מה הוא יכול לחזור בו. ככה נהגו, יש כאלה שנהגו בפרט. זה השבת האחרונה של השנה שהחכם ידרוש בה ויסוף את כל הקהל להרבות בהלכה ובלימוד וענייני התשובה. כל שבת יש לנו דברי תורה, כל שבת. אבל בשבת שלפני חגים, כתבו הקדמונים שנוהגים לאסוף את כולם לבית הכנסת לומר דברי תורה. אז מלבד שיש לנו את השבת המפורסמת, שבת תשובה, שזה השבת שהיא בין כסל לעשור, בין ראש השנה לבין יום הכיפורים, שנה זה חל, ראש השנה חמישי שישי, ושבת, אז יש לנו גם ערוב ותבשילים, אבל זה לא לשכוח. אדם רוצה להכין בשביל יום טוב לחברו, בשביל שבת צריכים לעשות ערובי תבשילים, כמו שנלמד בעזרת השם. לכן, שבת, כל שבת לפני יום, מולד השבת של שבת תשובה, שבו אדם, בו החכם מלמד מוסר, בירת השם, בענייני תשובה, ביום הכיפורים, והלכות חג כיפורים, הלכות סוכות. מלבד זה, יש לנו את השבת שקודם ראש השנה, שבאים אוספים את כולם למקום אחד, כך כתב מתי משה סימן תו, תו למד ג', כך הביא שירי כנסת הגדולה, סימן תו רש ב', כך הביא כף החיים, כך הביא אליה רבה, כך הביא כף החיים גם בסימן תו חפתת, כך הביא הבא, כולם הביאו את הדבר הזה, ששבת שקודם ראש השנה ידרוש החכם בדברי תורה ומוסר בענייני תשובה, שאדם יחזור על עוונות, על עוונותיו. לכן זה חשוב מאוד שיארגנו, שיהיה דרשה גדולה מהחכם בשבת קודם ראש השנה, מלבד שבת תשובה, שבת קודם ראש השנה, שכולם יתאספו למקום אחד, שיהיה עם רוב המדרת מלך, והחכם ייתן דברי תורה ומוסך, ובהלכות ראש השנה, זה דבר גדול מאוד, שישתדלו לעשות את זה, זה זכות גדולה מאוד. אחר כך, יש לנו, כמו שאמרנו, את העניין הזה של התרת הנדרים בערב ראש השנה, והתענית והתשובה.
אז דבר אחד, יש לנו את התענית. זה כתוב בשולחן ערוך מפורש. סימן תו קוף פה א', כתוב בשולחן ערוך מפורש, שנוהגים להתענות בערב ראש השנה. זאת אומרת, גם אדם אם לא היה לו כוח החודש, אפילו חצי יום, גם לא היה לו. אומר שולחן ערוך תו קוף פה א', סעיף ב', נוהגים להתענות ערב ראש השנה. עכשיו, מאיפה המנהג הזה בא? אז יש לנו שניים. דבר אחד, יש בירושלמי, מסכת תענית פרק ב', שם מובא על רבי יונתן, שרבי יונתן היה צם כל ערב ראש השנה. אמר, מה זה יום הדין? יום הדין עושה תשובה. תענית זה מכניע את האדם, גורם לאדם הכנעת הלב. לכן רבי יונתן, הוא היה בירושלמי תענית, פרק ב', סוף הלכה י' ב', היה צם בכל ערב ראש השנה. מזה נהגו הרבה מן הציבור להתענות כל ערב ראש השנה. רבנו עטור הביא לנו את המדרש בסימן תו קופי א', כותב שהימים האלה הם מתחנונים והם שאדם מתענה, ועל זה הוא כתב כך, נוהגים לי באשכנז להתענות בערב כולם בערב ראש השנה. כולם, זאת אומרת אנשים, נשים, כולם. מאיפה הסמך לזה? ממדרש תנחומה, ולקחתם ביום הראשון, לקחתם לכם ביום הראשון, פרי העץ הדר, כפות אמרי, מענף עצבות בר ונחל. אז אומר המדרש, וכי ראשון הוא? זה יום ראשון, מתי עושים חג סוכות? בתצווה לחודש. אז למה כתוב בפסוק, ולקחתם לכם ביום הראשון? אלא ראשון לחשבון עוונות. אומר המדרש, משל למדינה, שחייבת מס למלך, ולא נתנו לו. בא אליה בחי לגבותו. זאת אומרת, הייתה איזה מדינה אחת, היו חייבים מס למלך ולא נתנו. מה הוא בא? בא לשם עם אנשים, עם אנשי מדינה, עם אנשי צבא, הביא איתו, כולם יבואו והתקרבו אליה. כשבאו לשם 10 פרסאות לפני כן, יצאו גדולי המדינה לקראתו. ואמרו לו, אין לנו מה לתן לך. אמרו לו, רבנו המלך, תמחה לנו, אין לנו מה לתת. ויתר להם על שליש. כיוון שהתקרב יותר, יצאו הבריונים של העיר, ביקשו ממנו מחילה, אין לנו לשלם, ויתר להם. כשהגיע, נשאר השליש האחרון, כשהגיע לפני זה, יצאו אליו מיד כל בני העיר לקראתו, כשהתקרב יותר, כל העיר יצאו לקראתו, טופים ומחולות ביקשו, הניח להם. אומר המדרש, כך המלך מזה, קדוש ברוך הוא, מלך מלכו של העולם, בני המדינה מזה, אלוהים ישראל, שכל העוונות, כל השנה עשו עוונות, מסגלים עוונות כל השנה. בא ערב ראש השנה, הגדולים מתענים, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מבטר להם שליש. אחר כך, בא 10 ימי תשובה, הבינונים מתענים כל יום, מבטר להם 2/3. מה נשאר לנו? שליש האחרון. בא יום הכיפורים, כל עם ישראל מתענין ומבטר להם הכל במוצאי יום הכיפורים. לכן מבטר להם הכל. מה עושים מיד כולם? במוצאי יום הכיפורים עוסקים במצוות סוכה ולולה ואין עושים עוונות, לכן קורה יום טוב ראשון, ראשון לחשבון העוונות. אז זה אתה רואה מכאן שאדם העניין הזה של התענית כבר יש לזה ראייה מהמדרש. למה זה רק סמך? למה לא כתוב ראייה? אלא כתב הפרישה, הוא הקשה את זה פה בסעיף קטן י"ב, הוא אמר, כיוון שכתוב במדרש שהגדולים היו מתענים, ואתה רוצה לומר שכולם מתענים, לכן זה רק סמך ולא ראיה. ראיה זה בדיוק, זה רק סמך, אבל הסמך הזה שווה, ואין בזה, כתבו הפוסקים, ואין בזה יוהרה. מי שרוצה להתענות בערב ראש השנה, אין בזה יוהרה, יכול להתענות ללא חשש, והמנהג פשוט בישראל שכל הציבור משתדל להתענות. עד כדי כך יש מחלוקת בפוסקים, האם מתענין ומשלימין, כמו שהביא המטה אפרים, או מתענין ולא משלימין. זאת אומרת, האם גומרים את התענית עד השקיעה ונכנסים לשנה החדשה בתענית, נכנסים לאחד עם העונה, או לא, או יש אומרים ששעה ורבע לפני השקיעה כבר יטעה משהו, ויש אומרים לא, רק כמה דקות לפני השקיעה יטעה בשביל שלא ייכנס לשנה החדשה ולחג ייכנס מהעונה. אז מור כדאית לא מור כדאית לה. והמנהג פשוט אצל הספרדים, מנהג פשוט, שעושים את התענית עד ממש, עד השקיעה, ממשיכים את זה ונכנסים לאחר ככה. לא, זה למה אדם עושה תענית? אלא תענית הזאת היא בשביל להכניע את הלב של האדם לתשובה. כמובן, אדם שהוא חלש, אדם שהוא זקן, אדם שהוא חולה,
הוא לא צריך להתענות בתענית הזאת. אבל היא לא יוכל להיות כל היום הזה ממתקים. אם לא, אבל אדם שהוא בריא, חזק, ברוך השם, יכול ומצווה עליו להתענות, זה דבר גדול. לכן, בערב ראש השנה, זאת אומרת בלילה, לפני כן יוכל משהו. אם ישן, אז יצא שכרו בהפסדו. ואחרי שאדם ישן ועושה לעשות תענית, לפי הזוהר גם לא מועיל תנאי. אז לכן חכם עובדיה כותב, אז כבר היה עדיף גם שלא... אם הוא ישן ואחרי זה רוצה לאכול, אז כבר היה עדיף שלא יעשה תענית. כך הוא רצה צידד. אחר כך המסקנה היא, וזה על ההלכה למעשה, שגם אדם שישן וקם בלילה לומר את הסליחות, אז ישתה, לשתות, יכול לשתות. שתה קפה, ישתה תה, זה לכולם מה יכול. אבל לאכול, ימנע את עצמו מלאכול. או שיוכל לפני, או יהיה ער כל הלילה, או יוכל. זה הדבר הנכון ביותר שאדם בערב ראש השנה יעשה. לא צריך לקבל את התענית הזאת של ערב ראש השנה. אף על פי שמרן שולחן ערוך כתב, זה דין די גמרא, סימן תו קוף סמך ב', שכל תענית יחיד שלא קיבל האדם עליה מיום קודם, אינה תענית, אף על פי כן, כתבו הפוסקים, שכיוון שהתענית הזאת זה נקרא כתענית ציבור, שרוב הציבור כולם נוהגים לטענות בה, לכן אין צורך לקבל את התענית הזאת. לכן, במנחה של יום כ"ח באלול, לא צריך לקבל תענית. אלא גם אם לא קיבלת, התענית היא תענית, זה דבר גדול מאוד. רק מה ייזהר שלא יכעס ביום הזה. כי ביום התענית, כתב הפלא יועץ, הדנים של האדם שם קצת עובדים פעמיים. לכן צריך אדם להיזהר יותר מן הכעס. כעס בערב ראש השנה וכעס בליל ראש השנה. כי אם חס ושלום אדם כועס בליל ראש השנה, הרי זה לא עליכם סימן ביש לכל השנה כולה. מלבד שהכעס הוא דבר לא טוב, ודבר חמור ואיסור גדול שבאיסורים זה עבוד הכעס, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, ובגמרא מובא שכל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. כבר מה הפירוש? כל מיני גיהנום שולטים בו. אז מה יותר חמור? עבודה זרה או כעס? ייתכן שהכעס יותר חמור. עבודה זרה, אדם עשה תשובה, נגמר. כעס זה לא פשוט לעשות תשובה. על זה אמר הפסוק, ועשר כעס מלבך. זה לא קל לעשות תשובה על כעס. עבור לך מהעבורות הכי חמורים. הרי גם תראה בתבילות שסידרו לנו המקובלים, יש מחלוקת בין חכמי הקבלה, כמה תבילות צריכים לטבול בערב ראש השנה. האם לטבול 5 תבילות, 5 תבילות או 8 תבילות? דעת הכף החיים שצריכים לטבול 8 תבילות. דעת רבן ישחי, 5 תבילות. אז זה מה שם, מה אתה מכוון? אחד מהתבילות, תבילה אחת אתה מכוון אותה בשביל, כן? תבילה אחת, התבילה הראשונה זה לכוון בשביל תוספת טהרה, שקבל עליך טהרה, מקווה זה מביא טהרה לאדם. תבילה שנייה, כותב רבן ישחי, זה לתיקון הכעס, וסימנך כעסים הכולל גמטריה מקווה, אבל זה לבטל אותו, לכן אתה טובל במקווה, זה התבילה השנייה. תבילה השלישית זה למפק הדין והגבורה והחסדים. והתבילה הרביעית זה להסיר מעליך את כל זוהמת ימי החול ותכלה שנה וקלדותיה. תבילה החמישית, להוסיף תוספת טהרה וקדושה ולקבל עליך את השנה החדשה ותאחל שנה וברכותיה. זה 5 תבילות. אבל כף החיים הביא סדר אחר, והביא שם על פי דרך הסוד, הביא שם 8 תבילות. בכל אופן, מה שתטבול, מה אתה רואה? שכולם הזכירו את העניין הזה של הכעס. כשאדם טובל, יכוון לבטל ממנו את הכעס, כי יש כוח במקווה, המים של מי הטהרה, לבטל הכעס. למה? כי מה זה הכעס? זה הגאווה. אדם שהוא גאוותן, איך הוא הולך? ככה, מורה מעם. אבל אדם שהוא מתגבר על הכעס, אדם שהוא ענבה, מוריד את ראשו, מקפל את ראשו. מה אנחנו עושים במים? כשאדם טובל, מה צריך לעשות? להוריד את ראשו, להיכנס לתוך המים. אז מה זה גורם? שהוא נכנע ליבו. זה לא סתם שהמקווה הוא ככה פועל. זה רומז לאדם רמז, שאדם יעשה תשובה ויכניע את ליבו. לכן אמר מורבי, אמר לי בשם הגאון החסיד, אז כאן רבני ישיבת פורז יוסף, רבנו אברהם הררי רפול, זכר צדיק קדוש לברכה, שאמר, וסימנך כעס גמטריה הכנעה. הוא אומר, אם אדם רוצה לבטל את הכעס, שייך להיכנע. אם עליו האדם כועס, הוא לא נכנע, רוצה לבטל אותו, הכנעה גמטריה כעס.
לכן ערב ראש השנה אדם יותר צריך להיזהר, בפרט בליל ראש השנה. ליל ראש השנה אדם זה כל הסימנים שאתה עושה, שמובא בגמרא והוריות בדף י"ב, קריטו דף ו, סימן שולחן ערוך דף קפ"ג סעיף א', הראשונים כולם הזכירו את העניין שעושים את כל הסימנים, מביאים ריאה ומביאים את רוגים ומביאים רימונים ותמרים, וכמו כל אחד ומנהגם כל הסימנים האלה למה? בשביל שיהיה לך סימן טוב. אתה מה עושה? אתה כועס, אז זה סימן, אתה הופך את כל הקהל על פיה. היה הגאון הרב דפתאי, אז דרך צדיק וקדוש לברכה, קובל עצום, תלמידי בן איש חי, ראש השנה אחד, ליל ראש השנה הגיע, והנה בא לעשות קידוש, אלה מועדי השם, מקראי קודש שתקראו אותם במועדם וכו', בא לתפוס את הקידוש הרב דפתאיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, בא לעשות את הקידוש, והנה בא שם הילד שלו הקטן, הוזיז לו את היד, כל הגלימה הלבנה החדשה שהייתה לו לכבוד החג, לובשים בגדי לבן, מי שיכול, מי שיש לו, זה זכות גדולה ללבוש בגדי לבן, זה מוזכר בפוסקים, לא רק בכיפור, גם בראש השנה. למה? כי אנחנו עכשיו כמו מלאכים, אנחנו בטוחים בעזרת השם שנצא זכאים בדין. אז לכן, הראש השנה, תיקח, היה לובש חלוק לבן. טוב, בא הילד שלו, הפיל לו את היין האדום, כל החליפה שלו, כל הגלימה, כולה התלכלכה. טוב, מה יעשה? הוריד את החליפה הזאת עם הזה שלו, אין, זה בש אחרת, היה לו עוד אחד. בא לעשות עוד פעם קידוש, בא לתפוס את הכוס, עוד פעם בא ילד השני מהצד השני, הופ, גם זה החליפה השנייה, גם כן הפיל אותה. אמר, מן השמיים, השם רוצה לעשות לי ניסיון, גם היין נשפח, גם הבגד נשפח, גם הכל, השם רוצה לעשות לי ניסיון, טוב? והנה, בא עושה קידוש, עשה קידוש, בסוף סליח, יאללה, עשה קידוש. עשה קידוש, והנה, בא אשתו, אמרנו, הגיע הזמן להביא את המרק, להביא את האוכל, לא פחות ולא יותר, רואים שם, חוץ מכבודכם, חתולה עברה בתוך האוכל נכנסנו, לא כמו היום, הבית סגור בזה. חתולות נכנסים, בתוך הסיר הייתה שם אכלה, כל הסיר שלא הלך, חוץ מכבודכם. אמר הרב דפתאיה, התעזרתי בחוזק גדול, שהספן, היצר הרע, לא יחליש את כוחי. יין שפך לי, בגד אין לי. מה נשאר לי? אוכל? גם האוכל לקח לי. הוא אומר, התגברתי לא לקעוס. אמר הרב דפתאיה לתלמידיו, ואותה שנה הייתה השנה הכי יפה שהייתה לי בחיים. למה התגבר בכעס? הקדוש ברוך הוא מזמין לאדם, לא צריך להגיע לחתולות, אלא יש הרבה הרבה דברים לפני כן. האדם אמר לי, אומר, אני יושב בשולחן, אומר, אז באים הילדים, זה בא עם הנכדים, וזה בא מפה, ורעש ודודים ובלגן. מרוצה קצת, יישוב הדעת, ראש השנה, זה ההיגברות שלך. תהיה במתינות, תסגבר בכעס, ואין אתה כועס בראש, על מה עשו כל הסימנים? אדם הלך, לא קל היום להשיג ראש של כבש, זה עולה. עד שאתה משיג, אדם רוצה לקיים את ההלכה כפשוטו, הולך, משיג לו ראש של כבש. ראש של כבש, בכל השנה כולה, תקנה אותו, יזרקו לך אותו, גם אף אחד לא מקונה אותו. אבל עכשיו, זה עולה אחרים. 300, 400, 500 שקל, יש מקומות גם יותר. על מה אדם עושה? רוצה לקנות ראש של כבש. כל הראש של כבש הזה, החביבי, לא יעזור לך אם אתה תכעס בראש השנה. כל הסימנים האלה, זה בשביל שאתה לא תכעס. למה אם כעסת, אז מה עשינו? לכן, אדם צריך להקפיד בזה. אז זהו, אז גם בערב ראש השנה, כיוון שיש לנו תענית, צריך האדם להיזהר ביותר מן הכעס, וכל היום יעסוק בתורה, במצוות, ולא יזיח דעתו, ולהזהיר ולהזכיר לציבור שערב ראש השנה אדם לא ישכח לנוח קצת, ישן איזה שעה, שעתיים, שלוש, כל אחד מה שצריך. למה? כיוון שאדם בראש השנה ישתדל כמה שפחות לישון, כמו שכתוב בירושלמי, מן דדם יחבר שתה דם יחכול השנה כולה. מי שישן, אמנם אין לנו כזה ירושלמי לפנינו היום, אבל הראשונים הביאו אותו, קראי המערץ חיות במסכת מגילה בדף י' ב' וגם בספרו, ספרי מערץ חיות בכלל המקומות, אין לפנינו כזה ירושלמי, אבל הביאו את זה הראשונים. מה זה מן דדם? מי שישן בראש השנה, אז כל המזל שלו כל השנה כולה ישן, אבל מי שבראש השנה ער, כל השנה יהיה ערני. מה זאת אומרת? שתדל לאדם שבליל ראש השנה שתדל יכול לישון, בליל ראש השנה ישן עד עלות השחר,
השתדל קודם עלות השחר, לפני אורת הבוקר, כבר השתדל לקום בבוקר. לכן, זה טוב שעושים את המניינים כולם בנץ החמה. לא כמו יש כל מיני מקומות עושים אותם בשש וחצי, שבע. יש מקומות, כל מיני יישובים, כל מיני קיבוצים, לא יבואו אם תעשה בנה, אז זה משהו אחר. אבל, על הבכי, ראוי לאדם להשתדל, להתפלל מוקדם, להתפלל בהשכמה, יום הדין. יום הדין, ספרי חיים פתוחים, ספרי מתים, ואתה יושב וישן בשמיכה, בפוך. יש צדיקים שזוכים כל הלילה וכל ראש השנה בכלל, ביום הראשון בפרט, להשתדל לא לישון בכלל. מי שיכול. אבל היחידים יכולים. לכן, כתבו הפוסקים, שבליל ראש השנה השתדל האדם לישון, יגמור את הסעודה, השתדל אותה קצת לעשות שמה, לא אומר לך עכשיו מהר מהר, אבל לא יאריך בהרבה, אלא השתדל לסיים אותה בשביל שיוכל לישון, שיוכל לקום מוקדם באשמור את הבוקר. חצי שעה קודם עלות השחר, כחצי שעה יקום, לך למקווה אם יכול, תהר את עצמו, חייב אדם לתאר עצמו קודם הרגל, ילך ויכין את עצמו לתפילה. אחר כך יש לך את התקיעות והתפילה, הכל יהיה בסדר, מופתי. לא ירדם שם. למה אם ירדם, אז מה עשינו בזה? זה אדם להיות ערני כל התפילות. אחר כך, סיים את התפילה, יש לך אחר כך את הסעודת הבוקר, ויש לך את הפיוטים, בלימודים, במסכת ראש השנה על השולחן, הרבה הרבה זה יש מנה, ואת קריאת התהילים, כמניין כפר, ויש את הלשם יהודים ולימודים שכתב אותם רבינו יוסף חיים בלשון חכמים, וכל מיני דברים נפלאים שיש מה ללמוד ביום הזה. אם אדם יכול, אז גם ביום לא ישן. אם אדם קשה לו, ילך לישון בצנעה אחרי חצות היום. אבל מהשמור את הבוקר, זאת אומרת, מעלות השחר, עד חצות היום משתדל האדם שלו לישון בכלל. למה אם ישן? חבל. כל השנה כולה, מזל שלו. אבל אם אדם ישתדל להיות ערני, יקפה לעצמו, קשה לו, יתעורר, ישטוף פנים, יתעזר, יזור כוחו. היום השני יותר קל מהיום הראשון. היום הראשון יותר קשה. למה? כי רבנו ארי כותב שיום הראשון זה דינה קשיה. היום השני זה דינה רפייה. לכן היום השני יותר קל. גם ביום השני ראוי לעשות את הסדר הזה של לישון רק בלילה ולא ביום. אבל אף על פי כן, אם אדם קשה לו, ביום השני זה יותר קל מהיום הראשון. אז לכן זה חשוב מאוד שיהיה בבית הכנסת אחרי הסעודה. אם יהיה רצף של קבוצות שלומדים תורה, זה הכי טוב. לומדים משניות, לומדים גמרות ושיעורי תורה וחיזוקים ומוסר ויראת השם. אז ככה יש שיעור, אז אתה לא נרדם. אבל אם אין שיעורים, אז אדם קשה לו, לבד, לא כולם יכולים ללמוד לבד במשך כמה שעות. סיימת את התפילה ב-11 בבוקר, באת עשית את הסעודה עד 1, מ-11 ישבת שעתיים בסעודה עד 1, אחר כך מה? אחר כך, תראים, לעשות שיעור תורה. אם אדם קשה לו, ינוע שעה, שעתיים, אחרי חצות היום, לא לפני. לפני, השתדל שלא לישון בכלל, אחר כך יש לנו את הצדקה, כמו שאמרנו בערב ראש השנה, כמו שכתבו הפוסקים, שישתדל האדם להרבות בזכויות בראש השנה בענייני הצדקה. לכן כתב הפרי חדש. פרי חדש כותב, ואני נוהג כל ערב ראש השנה לשלוח משלוח מנות. לקחת מאכלים, לקחת צדקות, ולהביא את זה לכל מיני עניים. אומר, ומה הראיה? וכתוב הפסוק בנחמיה. לכו אכלו משמנים, ושתו ממתקים, ושלחו מנות, לאין נכון לו. וכתיב, הלכו כולם לאכול לשתות ולשלוח מנות. מה, מתי זה היה? בראש השנה. לכן האדם בראש השנה, לכן הוא נהג, וכיוון שכתוב הפסוק לשלוח מנות, אז הוא נהג גם כן לתת צדקה לעניים ומשלח מנות, בפרט אם עושים צדקות ליום הדין, אין לך דבר גדול מזה. כמו שכתוב הפוסקים, הביאו מהזוהר הקדוש, פרשת ויקרא דף כ"ה, שם כתוב, וזכותה הוקמו הצדקה. מה, הצדקה נקראת זכות. אם אדם רוצה להוסיף זכויות ליום הדין, זה על ידי ריבוי הצדקה. וכך כתב הרמב״ם, פרק ב' מלכות תשובה הלכה ד', שמדרכי התשובה שאדם ירבה בצדקה בערב, בזמן שהוא בא לעשות תשובה. לכן ערב ראש השנה זה חשוב מאוד, בפרט שנהגו לעשות פדיון, כמו שאמרנו, פדיון הנפש ופדיון כפרות, לא לחכות רק לערב כיפור לעשות. מלבד ערב כיפור, גם ערב ראש השנה ייקח האדם מעות וייתן אותם לתלמידי חכמים ועניים וזקוקים, זה דבר גדול מאוד. כך הזכיר הרמה סימן תפקוף פא' סעיף ד', ונוהגים להרבות בצדקה ביום, ונותנים שם צדקה לעניים, כמו שכתב הכל בו. אז זה להרבות בצדקה ביום הזה, וזכות הצדקה תגן על האדם ליום הדין. רק מה ייזהר, כמו שכתב רבי חיים פלאג'י בספרות תורחת חיים, כשבא לחכם, בא לעני, אלא אתן לו זה בפרסיה,
ולא בצנעה, אחד לא רואה, ייתן לו בצנעה, בשביל שלא יתבייש. מה עשינו אם אתה נותן לו את זה? כולם יראו שאתה נותן, כבר הפסדת. לכן תיתן לו את זה, הכל בצנעה. אחרי זה, כותב לקו החיים. וכך הביא בספר סדר היום, של רבי משה בן מכיר, בן דורו של רבנו הארי, בן דורו של מרן הבית יוסף, רבה של עין זיתום, אומר, ערב ראש השנה, ראוי לאדם גם כן לעשות סדר המלכות. ככה הוא כותב, רבים יראי השם נוהגים לעשות ללכות בערב ראש השנה מלכות 40. למה? דבר אחד, כדי שימצא זכאי ביום ראש השנה בשעת הדין, ועוד כיוון שהוא שרוי בתענית, אז כל שכן שטוב ללכות בו. אז מלבד סדר המלכויות שנוהגים לעשות בערב כיפור, זה כולם עושים. יראי השם נוהגים לעשות מלכות גם בערב ראש השנה. לכן אחרי התפילה או אחרי הסליחות, אם עושים בלילה, אז אפשר לעשות מיד אחרי הסליחות. אם עושים סליחות באשמורת, אז לא יספיקו לפני התפילה. אחרי התפילה יעשו מלכות. יעמוד שם אחד מן הקהל, וייתן לו, לא ייתן חזק, אחרי זה יתבע אותו למשטרה, ייתן חלש, לא? העיקר זה, מה המטרה? המטרה שכל העניינים האלה, כמו התשליך, אתה עושה ככה, זורק. לא הכוונה אתה זורק את העמונות. זה הכוונה שאדם באמת יזוז לו משהו, יתעורר לתשובה. אותו דבר המלכות, נותן מכה, לא בשביל עכשיו שיהיה לו אדומים שם, יכאב לו. ושאחד אצלנו שם בשכונה היה, נותן מעור, עור אמיתי. זה העניין, העניין שזה יהיה מעור אמיתי. קח מעור, ומכה, אומר, אז האיש שומע שם, הייתי זוכר, הייתי ילד. שומע אנשים אומרים, תן לי יותר חזק, אתה נותן לי ליטופים. כתוב לתת מלכות, תן לי מלכות. אז הוא היה מה, נותן חזק, אחרי זה יכלת לראות אותו, שבוע, שבועיים אחרי יש לו עדיין פסים שם. טוב, אז זה, לא יודע, אין משתמשים בדברי קודש, רצועות של תפילין לא מלכים בהם. רצועות שלא השתמשו בהם לכלום, אז מה הבעיה? הרי זה יש לנו את התרת הנדרים. התרת נדרים כבר הזהירה כף החיים. תרק קופי על סיף קטן צדיטט, שיזהרו האנשים, החכם צריך להגיד. התרת נדרים זה לא תפילה. לא, זה לא נוסח תחינה או בקשה. זה הולכים להתיר נדר. אדם נדר נדרים, ועכשיו הולכים להתיר אותם. נשים... נשים לא נהגו לבוא לעשות התרת נדרים, אז מה יעשו עם הנדרים שלהם? אז או שעכשיו, או שהעזרת נאו יבואו לעזרת נשים, או שהחזר, או שהם ימנו את הבעל שלהם שליח, שליח, אבא, בעל, יכול להיות שליח לאשתו להפר את נדריה, אין שום בעיה, יכוון עליה גם כן בנדרים להתיר אותם. אז מה עדיף? עדיף לעשות את זה בעשרה, כמו שכתוב בשולחן ערוך, יורד היה סימן שין למדלת, אם אין עשרה, גם שלושה יוצאים ידי חובה. אבל עדיף שיהיה בעשרה. עכשיו מה קורה? וזה להזהיר על הציבור. מה קורה? אז הם האנשים באים ישר, אתה צריך לחפש אנשים עד שישבו עשרה. אחרי שישבו עשרה, כל אלה שהיו, הם בורחים, לא נשאר להם עשרה. זה לא עובד ככה. ערב ראש השנה היום מתאים? זה לא מתאים. המידות אלה ישבו. אז אתה גם צריך לשבת משם. ספק אלה שבורחים, ספק אם יכולים להתיר נדר. אז צריכים לשים לב לזה. יתירים נדרים, עשרה ישבו יתירו נדרים, יעשו תשובה קודם לכם. יתירו נדרים ואחריהם, עשרה אחר כך גם כן. אחרי זה יש לנו גם כן עלייה לבית העלמין בערב ראש השנה, שנוהגים לעלות שם לבית הקברות, הן לקברי הוריו, הן לקברי הצדיקים, לעמוד שם ולהתפלל. לא יתפלל הצדיק עצמו, אלא הצדיק יעמוד עליו בתפילה, כמו שכבר אמרנו כמה פעמים. בזכות הצדיק או מנוחתו של הצדיק יעמוד לנו. עוד דבר יש לנו גם כן, לא תוקעים בשופר בערב ראש השנה, לא ביום ולא בלילה, אפילו לא בבית שלו. למה? להפסיק בין תקיעות דמצווה לבין תקיעות של רשות, וגם להבלבל את השטן שלא ידע שאנחנו, אם אדם תוקע צריך לתקוע בשביל ללמד את עצמו או להרגיל את עצמו, ייקח שם חדר סגור, יתפוס את עצמו שם, יסגור על עצמו, ואחר כך. אז יש לנו הפרשת חלה גם כן, והוא הקדמוני ככה בכף החיים עוד קוף. אומר גם כן הפרשת חלה, יפרישו חלה בערב ראש השנה, בפרט שאם יש לך יומיים, והשנה יש לך גם לכבוד שבת, יפרישו חלה זה גם זכות גדולה ליום הדין. למה? כי א' בתשרי היה נולד ראש השנה, נולד אדם הראשון. והוא מה קרה? היא באה וחטאו, חטאה אותו והרסה חלתו של העולם. זכר לזה יש לאישה שלושה מצוות, שהם חנה, חלה, נידה, דלקת הנר. למה כל זה בא? כתוב במדרש תנחומה, בתחילת פרשת בראשית, מה הסיבה? כיוון שהיא חיבתה חלתו של העולם, זכר לזה ניתנו המצוות האלה לנשים. כמובן, אם האישה לא יכולה,
לא תעשה את הריב על זה, אז אתה תעשה את הפרשת חלה. אחרי זה דבר גדול אם יפרישו חלה ביום הזה, זה גם זכות ליום הדין. ואחר כך יש לנו את הטהרה והטבילה שאדם יחבש ומסתפר בערב ראש השנה. למה? להראות, כמו שכתב הטור, להראות אנחנו בטוחים ביום הדין. וגם כן אם נותן את זה, יכוון לכמה מצוות עשה יש, מצוות לא תעשה, כמו שקף החיים מנע אותם. אתה יכול להגיע, אם אתה מסתפר אצל ספר, אתה יכול להגיע ל-16 מצוות עשה ולא תעשה שאתה מקיים ותספור את אחת. לא תקיפו פת ראשך פי אומרות לתת שכרו, פת זה קדנם לא יגלחו. כמה וכמה מצוות יש ביום הזה. לכן כל העניין הזה של ערב ראש השנה, האדם צריך לשים לב לדברים האלה שאמרנו, גם התפילות, גם התפילה של ערב ראש השנה, גם התרת נדרים, התרת הכללות, כל מיני חלומות לא טובים, כל מיני דברים, כל זה יהיה לזכותו ליום הדין. בעיקר ובפרט עשיית התשובה שאדם